מאוד שמעתי רק תלתי את הכתוב. וזה האלבום השני שלהם, כתב את החלק, את היצירה הזאת, בעיקר זה חצי, זה ממש חצי מהאלבום, זה צד אחד של הקלטת. זה כתב את זה בעיקר אמרסון, שהוא היה מפורה. וזו נחשבת יצירה פרוגרסית מאוד חשובה ופורצת דרך, שבכלל הלהקה הזאת, ELT, זו להקה מופרעת ומאוד מעניינת. אני לאחרונה ראיתי יצירת ביצוע שלהם לכל התערוכות התערוכה של סורצקי, וזה נורא מעניין. כדאי לכם. היצירה ינגנו היה ליפשיץ וניב קליל-חורש.